אמרתי שמלחמת העולם הראשונה היא מלחמות נפוליון, השנייה היא מה שנקרא הראשונה, השלישית היא מה שנקרא השנייה, הרביעית היא המלחמה הקרה, שלא הייתה כל כך קרה, בכל זאת וייטנאם, קוריאה, במזרח התיכון, כולם היו חלק מהמלחמה הקרה, ואנחנו נמצא היום, אם עד עכשיו המלחמות היו מלחמות בתוך הציוויליזציה המערבית, כמובן יש המרכז, יש הפריפריה, עכשיו אנחנו מדברים במונחים של אדינגטון על מלחמת ציוויליזציות אמיתית, זאת אומרת מלחמה בין האסלאם ובין המערב. ברור שהמלחמה הזאת היא שונה לחלוטין, כי בכל המלחמות עד עכשיו האמל"ח או הטכנולוגיה הצבאית הייתה פחות או יותר אותו דבר, והשאלה מי מנהל את המלחמה יותר ולמי יש יותר אורך נשימה להחזיק מעמד במוראות המלחמה. פה יש סוג אחר של מלחמה, סוג שמצד אחד הצד המערבי הוא טכנולוגי מאוד, אבל אם אפשר לומר רך לב, כמו שיותר ויותר מתגלה, זאת אומרת טכנולוגיה אבל לא מוכן להילחם, ומצד שני יש קבוצה שהיא קבוצה מאוד לא טכנולוגית, כמו למשל טרור הסכינאים, אבל לא רק זה, אבל מוכנים להילחם, זאת אומרת מוכנים להסתכן וגם למות, ומצד שני יש קבוצה, אנחנו, מאוד טכנולוגית, אפשר להגיד בשורה הראשונה בעולם, לא הראשונים, אבל ככה בשורה הראשונה, אבל אנחנו עוברים תהליך של יותר ויותר רכי לב. כשאני אומר רכי לב, זה לא אומר שכל ישראלי הוא רך לב, בוודאי לא כל אמריקאי או כל צרפתי. אבל החברה כחברה, המלחמה היא לא של אנשים פרטיים, אנשים פרטיים המלחמות שלהם אחרות. המלחמה היא מלחמה של קולקטיב, של ציבור. והציבור המערבי לא רוצה להילחם, יש לזה כמובן הרבה סיבות, אבל... יש גם ילדים, יש מספיק ילדים להילחם. אתה יודע, למשל, באים ואומרים שלגבי מלחמת העצמאות, שזה אולי ההתמחות העיקרית שלי, היינו מעטים מול רבים, ולא היו פה אנשים. מה לעשות שפרצה המלחמה, היו לנו 5,000 מגויסים, לפלסטינאים 300. כעבור חודש הם גדלו פי 3 ל-1,000, אנחנו רק פי 2 ל-10,000. ולמרות זאת, בארץ ישראל היו 350,000 בגיל גיוס. ומתוך ה-350,000 בגיל גיוס, דהיינו בין גיל 17 לגיל 35, בסופו של דבר הרוב היו משתמטים. אז יש מספיק אנשים שיכולים להילחם, אבל פחות ופחות שרוצים להילחם. בין כה, תמיד אלה שנמצאים בקו הקדמי זה רק 1%, ואלה שמגויסים זה גם כן לא יותר מ-10%. יש מספיק, אבל החברה לא רוצה להילחם. וזה סוג מלחמה שבעצם הנשק הגרעיני של המדינות המוסלמיות, זה נקרא לזה הנכונות למות. ומול הנכונות למות, בינתיים למערב לא נראה, בינתיים עוד אין פתרון. כמובן יכולים להיות כל מיני דעות, הגרשון אולי גם התייחס לנושא הזה, כי בלעדיו אי אפשר להבין כשיש לנו כל מיני בני 13 ובני 16 שמתקיפים אותנו ומוכנים גם למות, בכל אופן, בלי להתייחס לשאלה עד כמה הם אחראים, עובדה שהם עושים מה שעושים. ואני יכול להגיד לכם כאחד שיש לו נכדים, שבני 13 כבר מבינים. כבר אי אפשר להגיד שהם לא מבינים, בני 16 בוודאי שמבינים. אז זה פחות או יותר הנושא, ובגדול אני יכול להגיד לכם ככה, לסיכום. אני סבור שההיסטוריה האנושית היא היסטוריה לא רק של מלחמות, אלא הדינמיקה היא של פיתוח אמצעי לחימה. כל הדברים האחרים זה by product, שבעיני רוב האנשים זה חשוב מאוד, אבל במהלך הגדול יש מלחמות, ומפתחים אמצעי לחימה, ובסופו של דבר מי שניצח זה מי שהייתה לו טכנולוגיה יותר טובה. אלא מה? זה בטווח הארוך. בטווחים הקצרים זה לא בדיוק היה ככה. העובדה היא של הרומאים הייתה טכנולוגיה יותר טובה, ומה שנקרא הברברים ניצחו אותם. אותו דבר לגבי הפרסים והביזנטים, והערבים ניצחו אותם.
אבל ניצחו, כמה שנים היה להם תקופת זהב, ואחרי זה הם ירדו לאותו שפל שנמצאים פה עד היום. זאת אומרת, הטכנולוגיה היא בהחלט דבר חשוב מאוד, אבל חשוב מאוד גם הנכונות להילחם. ופחות או יותר יש פה איזו דיאלקטיקה בין החכמים הפחדנים לבין הפחות חכמים אבל האמיצים. ופה בנקודה הזאת אנחנו נמצאים. גרשון הכהן, הבמה לרשותך. קודם כל אני מודה לכם על ההזמנה, ויש פה קבוצה ממש חביבה, זה אינטימי מאוד, אז כדאי ש... אם אדם מדבר כמו נגיד אמנון יצחק ביד אליהו ל-20 אלף איש, אז אין סיבה שהוא ישאל מי בקהל. אבל במקום כזה בוודאי כדאי לראות עם מי אני מדבר. זה בסך הכל 10 איש, מניין. לא יותר. בסדר. אז אורי, קודם כל אני אגיד לך, אחד הדברים המטרידים כל בן אדם שכותב משהו, שכותב ספר, זה מי יקרא ועל מי זה ישפיע. אני יכול לומר לך שהספר שלך על הצנחנים ועל 101, אני הייתי עד בכיתה ו'-ז' כשזה יצא, היינו צנחנים כבר בכיתה ו'-ז', בכיתה ח' בכיתה ט' בנתיב מאיר בפנימיה הייתי יוצא בלילות אחרי כיבוי אורות 10:30 בלילה למסעות. גם היומן של מאיר הרציון השפיע מאוד, של איזה 40-50 קילומטר לילה למרחבי הכפרים מירושלים, כך שיש לך מניות בחיילות. אני גם אלה שמאמינים שחייל לא מתחיל את החיילות בגיל 18, כמו שכדורגלן לא יכול בגיל 18 להתחיל, או מוזיקאי לא מתחיל בגיל 18 להתחיל את החוויה הזאת. ויש הרבה צורות לממש חיילות, אז לך יש בזה משהו. טוב, יתר אני מכיר, מי אדוני? לא, אבל אתה לא מספיק שאומר, הוא דוקטור למתמטיקה וקצין טילים בצבא הסובייטי. וואו. אז כל אחד שיגיד גם את ההקשר הצבאי שלו. שיגיד משהו, כל אחד, זה לא קגב, אני לא... רוצה לדעת? שמישהו יקבו, נספח פה והייתי בחיל הים. כן. אף חובר. כן. יוסף יעלוב, זה שמי, אני לא שייך ל... ‫לחילות הקרביים, אבל עזרתי להם מאוד, ‫הייתי סמג"ד במילואים. ‫יפה. ‫כן. ‫אם זה מביך, יאללה. ‫-רוצים? ‫יוסי צין ממייסדי סיירת מטכ"ל. ‫כן, הוא. ‫אתה מכיר אותו את יוסי צין? ‫-אני ראיתי אותו. ‫-חיל חימוש קודם. ‫זה חשוב, כן. ‫-זה עזר לי בכל דבר. ‫ברור, כי זה צווארון כחול ‫שיודע לעבוד. ‫-שמה? ‫יודע לעבוד. ברור. אלי דקל, אני שירותי הצבאית במחלקת מחקר, ראש ענף השטח, יעדים וחטיבת המחקר באמ"ן. לאחר מכן אני עוסק במסחר. מסווי צבאי. חטיבה 7 ו-8, 7 סדיר, 8. וואלה. באיזה גדוד היית ב-7? 82. ומי המג"ד? איך אתה לא זוכר? בניסיון להקים את גדוד 46, ואחרי שבועיים העיפו אותי, אני הייתי מאז ג'ובניק. בסך הכל הקריירה הצבאית שלי אולי 24 שעות, מה שנקרא בקו הדם. תכף אני אסביר למה זה לא כל כך חשוב מה בן אדם עשה בצבא, כי המלחמה החדשה נמצאת בבית. אבל כן. אני צבי סדן, היסטוריון, עיתונאי. שם שלי אורי, הגעתי הנה דרך היוטיוב. וואלה. מצאתי את הפורום הזה, אני הסתקרנתי אינטלקטואלית, פניתי לאורי לישט. יפה. והוא זמן. מזה גגי, אני הייתי בשריון הרבה שנים, בעיקר במילואים, והייתי גם במפת... מהנדס, תחומה. בהשכלה אני מהנדס, ותחום ההתמחות שלי היום הוא רכב כבד. לא, אני רוצה להגיד לך, הוא היה קמבץ בסולטן יעקב. קמבץ של עירה. אה, וואלה. קמבץ של עירה. הוא ככה בסרט האחרון שנעשה. כן, לא ראיתי את הסרט. כן, אני ירון זכאי, 3 שנים בחיל האוויר, 10 שנים בפלסר, ופעילות עבור המוסד. יפה. שמי דן, אני איש חלק לשעבר. כן. אני עשרים שנה בחיל האוויר.
מצטנע, הוא טייס קרב עם שבע פנות צילון. יפה, נהדר. בסדר. כן, גברתי. כן, בודך. אני צבי אבירם, סמגת גון ציור, 87. וואו, ביום כיפור. כן. וואו. אני גם מכיר אותך דרך ג'קל. כן, וואלה. אני יודע מי אתה, אני גם שמעתי שיחות טלפון ביניכם. צד אחד. הוא צועק, כן. הייתי חייל בגדוד של מאולתר שהקים מפקד מחנה 80 נפתלי סגי, שנפטר השנה. היינו בשבועיים הראשונים במערבים מול קומנדו מצרי בין רפידים לילק, ואחרי זה טסנו לפעיד ושם תיארנו את השדה, והגענו אחרי זה בתיאור תעלת מים המתוקים לכיוון המפגש אגם הר גדול קטן. זאת אומרת, בהתחלה היית נחלאי? לא הספקתי להיות בנחל, במובן של נחל. התגייסתי בן 17 וחצי, תודה לאל, בזכות הנחל התגייסתי מוקדם. אחרת הייתי מפסיד את המלחמה. זה... ואז השריונאים נהרגו. היה צריך למלא שורות. ככה עברתי לשריון. אני זוכר כשבאתי לשריון, הגענו לחטיבה 500, חודש אחרי המלחמה. היינו במשך החודש הזה, תפי חרוב, איוון היה אז מגד חרוב, בן סואץ. הגדוד הזה של... היינו פלוגה, תפי גדוד חרוב. לא, סיירת חרוב שהייתה שם. ועשינו מערבים במקומות האלה, ואז עלינו על מסעית, עברנו את התעלה. עם בוקר הגענו לדיונות של ציר צהלה, אמרו לי, תלך ישר, יש שם גדוד טנקים, תגיד שהגעתם לתגבר. תוך שלושה שבועות הלכתי לקורס מטקים. זוכר, בלילה הראשון בא מפקד החטיבה ושואל מי לא רוצה להיות, אני הצבעתי, למה? אמרתי, אני רוצה סיירת מטכ"ל. ואז הוא אומר לי, אידיוט. מי זה היה ששון שילו? לא, אריה. לא, לא, אריה קרן. זה היה שפם, נו, איך קוראים לו? נחום זקן היה מגד. ואז הוא אומר לי, אידיוט, במקום לנסוע בטנק 60 קילומטר בשביל להרוג ערבי, אתה רוצה ללכת את זה ברגל? מי רשף אמר לך? לא, קרן. אבל מי שבסוף שכנע אותנו זה דוב תמרי, אז בוא, זה לא חשוב. בואו ניגש לעניין על מה אני אנסה לדבר, על המלחמה הזאת, מה קורה עם המלחמה הזאת, ותסלחו לי שאני... יצא מהשאלה איך מטפלים בסכין, שזה שאלה חשובה ללוחם שעומד בסמטה או בתחנת אוטובוס, איפה שהוא לא יהיה, או לוחמת. כל העולם שלו הוא במיקרו-טקטיקה והמיקרו-טכניקה הקטנה של הערנות והתגובה. לא על זה אני אדבר, זה עולם ומלואו. ובסוף כל הרעיונות הגדולים מתחילים בזה, שלא נחשוב אחרת, כי בסוף... לא נגמרים. העולם מתחיל בחלקיקים אלמנטריים. אבל מה שאני חושב שצריך לדבר עליו, ואני מזהה שיש נכות גדולה במסוגלות לדבר עליו, וכשמדברים על זה, אני מקבל תגובות של עכשיו דבר תכלס, אז מה צריך לעשות? ועל זה אני אדבר, כי אני חושב שיש לנו פער גדול באי היכולת לחבר בין רוח וחומר, בין תיאוריה ופרקטיקה. וזה נכון לכולם, לימין ולשמאל. אני מדבר הרבה עם זמביש למשל, זמביש מאוד מרוצה שהוא הצליח לבנות עוד 50 בתים, ואני אומר לו, גרף בניית הבתים הוא מתמטיקה פשוטה של צבירת נכסים ויכולות. המערכת הכוללת של מצב ההתיישבות ביחס למצובה בתודעת החברה הישראלית, התפתחותה, המומנטום שלה, לא נקבעת רק על ידי זה, אבל הוא עסוק בתפעול. אותו דבר מפקד חיל אוויר יכול ליהנות מזה שהוא עשה 2,000 מטרות ליום. מה זה עשה? זאת כבר שאלה אחרת, אבל מעצם היכולת לייצר הספק פנומנלי עם דיוק, הביצוע הוא נפלא. מה הדבר שיוצר את הקשר בין זה ובין הישג במלחמה? זאת שאלה מסוג אחר. ואני טוען שהבעיה הגדולה ביותר שלנו זה שאנחנו מרוב שיח מצוינות יצרנו הערצה למצוינות התפעולית ונכות מלאה ביכולת לחבר את זה למסגרת כוללת. ודווקא הפוך הערבים, הם כן נמצאים שם. ואצלם זה מרחם אימם. למה? זאת שאלה גדולה, אני לא אכנס לזה, זאת שאלה תרבותית. אבל רק אתן לכם דוגמה קטנה מאוד. כתבתי מאמר למקור ראשון שהתפרסם השבת האחרונה. בעיניי כתבתי מאמר עם אמירה פוליטית. קראתי. מה? קראתי.
עכשיו, איפה שם אותו? במוסף השבת. אמרתי לאורך, וואלה, זה בדיוק מה שאני טוען נגדכם. למה הוא שם אותו במוסף השבת? כי יש שם יידישקייט. אמרתי לו, אצלי אין יידישקייט, אצלי הכל פרקסיס. אני בעניין הזה סטליניסט, לא רוצה להגיד, אבל אצלי תיאוריה ופרקסיס הם ככה. הם ביום יום. זה מה הקשר יהדות למרץ? לא. דיברת על מרץ? אידיאולוגיה. עזוב. צבי. אידיאולוגיה לחיים. לא, זה עניין של תפיסת עולם. בין היתר מרקס היה יהודי, וחלק מהרעיונות שלו הם רעיונות שהגיעו אליו דרך הפילוסופיה, שחלקם הקבלה של הארי הקדוש. עולם הוא לא מצוי בזה, ולכן ביסודות התפיסה של מפלגות הפועלים היו יסודות של תפיסת עולם כוללת שיש לה הבנה, תכף אני אסביר אותה איך זה מתממש, כי הערבים היום עובדים כך, של הקשר בין פעולה קטנה ובין שינוי הסביבה האקולוגית הכוללת. על זה אני אדבר, אבל נתחיל עם דבר אחד שהוא גם בסיס הספר שלי, והוא גם השאלה מה קורה עם המאבק הזה. הרי מאבק הוא עם רציונל. למה אובמה לא רוצה לכנות את הטרור כאיסלאמי ולקשר בינו ובין הגיונות איסלאמיים? כי הוא מעדיף לדבר על טרור. כשמדברים על טרור כטרור, לא עוסקים בפונקציה של הטרור. הטרור הוא אירוע פוליטי, רוחני. הוא לא איזושהי תוצאה של אנשים פליליים שבא להם לעשות מעשים רעים וצריך לטפל בהם כמוקד של רשע, שלא חשוב מאיפה הרשע הזה מונע. הרשע הזה מונע ממסכת של חזון וערכים. וכדי לגרום לטרור הזה לא להיות מופעל, צריך להבין מה הוא מבקש להשיג. מבחינה זאת אני יכול לסכם את ההרצאה במשפט הבא. אם כל הזמן גם שמעון פרס הנשיא ולשעבר אומר, אמר את זה גם בימים של היותו שר וראש ממשלה, הטרור הוא בגלל הייאוש. אני אומר ממש, תנו להם תקווה, לא יהיה טרור. אני אומר ממש הפוך, הטרור הוא בגלל התקווה. ברגע שהם רואים שיש קשר בין המאמץ ובין מה שהם רוצים להשיג, אז כדאי להם להתמסר. בן אדם לא מתמסר just for vain, להבל. הוא מתמסר לאירוע שמקדם במשהו. בצורה הכי פשוטה אני מתאר את זה כך, אם אני בבוקר קם כל בוקר ודוחף הר, ושואלים אותי מה אתה עושה, אני אומר, אני דוחף את ההר, חכו תראו זה יזוז. אז אם לא ישפזו אותי, לפחות ידעו שאני לא מסוכן, בשביל זה לא צריך להשפז אותי. יצחקו עליי. אבל אם פתאום הוא באמת זז, אז אם הוא זז אפילו בסנטימטר, יבואו עוד 100,000, הוא יזוז בקילומטר. זאת אומרת, עצם זה שזה התחיל לזוז, זה אומר שיש תקווה. עצם זה שלטרור יש תופעות של מגמות מתפתחות שנראות כקשורות במעשה של הטרור, הוא התקווה הגדולה. ומבחינתנו אנחנו מתקשים לספר את הסיפור, גם מבחינת השאלה שלנו, איזה הר אנחנו רוצים להזיז, כי תפיסת עולמי אומרת, זה אחת הבעיות של הבורגנות המערבית, כי אם אני רוצה רק שקט, גם אם אני רוצה בחיים בתור ילד בבית ספר, רק קצת שקט ולא יותר מזה, ידרכו עליי. אני חייב להיות אקטיבי, כדי שכוחות אקטיביים מצד שני ייצרו שיווי משקל שבו יהיה לי שקט. זאת אומרת, כל המערכת הכוללת שבתוכה אנחנו ממשיגים את השאלה מה אנחנו מבקשים בחיים, היא נמצאת בסוג של בירור עומק שלא מתקיים, וכשהוא מתקיים הוא מתקיים לא נכון, והספר שלי, שהבאתי אותו גם בשביל לצטט ממנו כמה קטעים, למה לאומי הביטחון הלאומי, התחיל בהבנה שיש לי אינסייט אחד. חשבתי שלא כדאי לכתוב עוד ספר, יש מספיק ספרים, רק שנפל לי הסימון שיש לי אינסייט, אז הבנתי שכדאי להתאמץ. יש שאלה אחת שכולנו מכירים אותה, זה איך. איך מגנים על הקיום? זאת כמובן שאלה מקצועית, והיא טכנית במידה רבה. ויש שאלה אחרת, בשביל מה מתקיימים? זאת שאלה כמובן של השקפת עולם. אם תסתכלו מה קורה לצה"ל בשנים האחרונות, זה מעל 20 שנה, נוח לו להתהדר באתוס מקצועני.
אתן לכם דוגמה פשוטה. מטה כללי הגיע לבה"ד 1, לא נגיד את שמו של מי שהיה מפקד בה"ד 1 כדי לא לעשות bad name למישהו. דנו על מנהיגות, המפגש התחיל בהרצאה של מפקד בה"ד 1 על מנהיגות, זה לפני כמה שנים, והוא מציג טקסט של קלאוזוויץ' שמסביר שהמנהיג ניחן במאור פנימי. מה אומר הבחור? המאור הפנימי הוא המיומנות המקצועית. אמרתי לו, וואלה, נחלכת בענק. המאור הפנימי הוא הידיעה לספר לאנשים בשביל מה, לצקת תוכן לסבל של היומיום, למשמע את המוכנות לעשות עוד צעד בתנאים המאוד לא פשוטים של הלוחם. זה בדיוק הדבר שמעבר לידע הטכני. אחד האלופים אמר לי, תשמע, זה נכון מה שאתה אומר, אבל זה נשמע דתי. אתה רוצה, שנייה, אני אתן לך. זאת אומרת, מה בעצם צהל עושה באתוס שלו, מכיוון שהוא לא רוצה ליפול לשוליים של דיון פוליטי, הוא מייצר לעצמו סוג של חממה מקצועית, שבתוכה למשל מייצרים אילוזיה, שהיא כמובן אילוזיה, של שיח טהור, של המומחים. זה כמובן מתאים להרבה דברים של מדע המדינה, שאני חושב שהם לא עומדים מבחן המציאות, זה ה-Civil Service. שהוא בלי אג'נדה, הוא בא לעבודה עם מקצוע. לא, לא, זאת אגדה שמלמדים במדע המדינה. זאת אגדה פוליטית, כמובן. הייתה פעם סדרה קד, אדוני השר, ששם טרפו את הקלפים האלה. ברור, ברור. עכשיו, מה למשל כותב בן כספית על רוני אלשיך, כשממנים אותו לראש, למפכ"ל משטרה? חובש כיפה, ימני מתון בדעותיו, שאינן משפיעות על תפקודו ותפקידיו. מה זה אומר? יש לו השקפת עולם, אבל הוא לא מביא אותה לפה. מה שנקרא יהודי בביתך ואדם בצאתך. כן, רצית לשאול? היתרונה של המיליציה העממית על הצבא המקצועני, וואלה, הוא זה שהצבא המקצועני בא לעשות משכורת בסוף החודש, הוא לא רוצה למות. ברור. המיליציה העממית תילחם עד מוות. זה חלק מההשתנות של המלחמה החדשה, ולכן במידה רבה מה קורה למשל לצבא אסד? הוא קורס, אבל הוא בונה מה שנקרא כוחות להגנת המולדת, שביחה ואחרים, שהם באים מהמקום הזה. עכשיו, מה ההבדל אצבע צהר? שהלך מצב ממליץ לצבא מקצועני. רגע. אני רוצה לשמוע אותו. לא, בואו נלך גם לסיפור הערבי. אחרת ניתקע פה, נמלא שבוע. תנו לו להציג את מה שהוא אומר. לא, זה בסדר. לא, אני, הרי אין חובה שנגמור את המסכת היום, אבל אני אסביר את זה פשוט. הדבר העיקרי שאני הבנתי, ושם התחיל הספר, וזה כל הספר, זה על הזיקות בין שתי השאלות. השאלה בשביל מה מתקיימים נראה דיון לסלון פילוסופי. בוא נשב, נדבר, מזה לא מגיעים לשאלות פרקטיות. השאלה איך מגינים על הקיום יוצר את מה שנקרא הגמוניית טכנאי הביטחון. מה זה אומר? אני למשל הוזמנתי לערב חדש, היה שם דן מרגלית יושב ראש שמנחה את העניין, ואני מסביר שהאירועים האלה נוצרים מתשתית רעיונית שיוצקת להם תוכן רלוונטי ואקטואלי, וזה רעיון שתי המדינות. וגם אם נשיג לרגע שקט, זה כמו לכבות אש ביער והאש כבושה תחת האפר. תבער עוד פעם, צריך לטפל באש הכבושה תחת האפר, וזה רעיון שתי המדינות. יואב קרקובסקי, שהוא הפרשן הפוליטי של כל ישראל, אומר, אלו, אני שומע פה דיבור פוליטי. אתה רוצה ללכת לפוליטיק? אז מה הוא בעצם אומר לי? אתה באת לפאנל על טיקט של אלוף. אתה צריך לדבר מומחיות צבאית, ויש כאלה שמגיעים באמת מספקים את זה. מדברים בשפה מקצועית, מדברים, למה אתה עובר לכאן? הטענה הבסיסית שלי שהשאלות האלה... אם הייתי מדבר שמאל, הוא לא היה שואל אותך את השאלה. ברור, אז סתם בשביל האנקדוטה, אז הוא אומר לי, אמרתי לו, לא יודע אם אני הולך לפוליטיקה, אז הוא שואל אותי, מה, בית יהודי? אמרתי לו, לא, הפנטזיה שלי זה להקים מחדש את אחדות העבודה.
עכשיו, שבוע אחרי זה, באותו שבוע היה כינוס האלופים לשעבר של המטכ"ל, ניגש אליי רפאל ורדי, הוא בן 90, הוא אומר לי, תשמע, נהדר, אבל באמת אני רוצה להגיד לך, רק הדור שלי מבין מה אמרת. מי יודע מה זה אחדות העבודה? אני בא עכשיו מיום מילואים, אני עושה איזה תרגיל למטכ"ל, אני שואל חיילת, נחמדה ואינטליגנטית, את יודעת מה זה אחדות העבודה? היא אומרת לי לא. את יודעת מה זה מפאי? היא אומרת לי לא. את יודעת שבוז'י הרצוג טוען שהמפלגה שלו היא המשך של מפאי? היא אומרת לי, אני לא יודעת מה זה מפאי. אז, לא, לא, למה שהיא תדע? זה לפני שהיא נולדה. היא לא יודעת. אשכרה, בחורה אינטליגנטית נחמדה מאוד. וכשהתחלתי לדבר איתה, אני אומר לך, היא באמת אינטליגנטית. לא לדעת, זה לא בושה. עכשיו, למה השאלות האלה כל כך חשובות? כי אני טוען שמה שעושים לנו הערבים, הם מזהים את אי היכולת שלנו לחבר בין הדברים. בן גוריון חיבר בין הדברים. בספר אני דן הרבה בעניין הזה. אחד הטקסטים שאני אוהב זה הדיבור של בן גוריון על בכל מחיר לירושלים, והדיבור שלו בשישי לאפריל מול מועצת העם, זה לא מועצת העם, הוועד הפועל הציוני, והוא מסביר, ירושלים היא העיקר, כי אם יש לארץ נשמה, ירושלים היא נשמתה של הארץ, ואם אנחנו יהודים, אנחנו מחויבים לשבועה על נהרות בבל, זה אומר, אם ישכחך ירושלים, תשכח ימיני. זה מהפה לחוצה אומרנו. לא, לא, לא. למה אתה חושב? לא. אני אגיד לך, אם תצטרך. ספי, אולי תיתן לו להמשיך. הוא העביר את המאמץ העיקרי לירושלים. אם זה היה מוצלח או לא, זאת שאלה שצריך לדון עליה. אבל כמאמץ מטכלי עיקרי של יוזמה התקפית, פעם ראשונה שיוצאים לניהול קמפיין על חטיבתי, זה יוזמה של בן גוריון. עכשיו, זה בא מהמקום הזה. זה קיים בכל התחומים. לא, בואו נלך הלאה ונרוץ מהר. למה זה חשוב? כי לפלסטינים הסיפור הזה, בשביל מה ואיך, מחובר ביום-יום. זה לב העניין. והם גם קוראים אותנו. נסראללה קורא אותנו הרבה יותר משאנחנו קוראים אותו. והוא קורא את הסדקים שבסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, ומכניס את האזמל שלו בסדק הזה. הוא יודע את זה. עכשיו, למה זה כל כך חשוב? כי בשאלה הזאת, לנו יש פיצול בסיפור שלנו. וזה פיצול דרמטי. גם בן גוריון, גם כשמסתכלים פה על ז'בוטינסקי, מה כתוב? הרי תחזנה עיניכם בקרוב בימינו בשיבת ציון ותקומת ישראל. בן גוריון כותב במפורש, ביטחון הוא לא הדבר החשוב, הדבר החשוב הוא גאולת ישראל, קיבוץ גלויות. הוא מדבר בשפה הזאת. לעומת זה, בשפה של המנהיגים שלנו היום, הדיבור העיקרי הוא מקלט בטוח ושאיפה לביטחון, וזה בדיוק השאיפה להשיב את השקט, והדיבור המודר, הלא לגיטימי, הוא גאולה ומולדת וירושת הארץ. זה לא השפה שמדברים בה היום. כותרות שלנו בבוקר, יוצאים פחות הבאלי בראש הממשלה. אבל אם תשאלו אותי, כשאני נפגש, למשל, אתמול נפגשתי עם קבוצת גנרלים מגרמניה, כשאני נפגש עם גנרלים אמריקאים או אחרים, אני אומר להם, דבר ראשון, תשכחו מסיפור הביטחון. אני לא פה בשביל ביטחון, אני גם לא פה בגלל היטלר, אני פה בגלל שזאת ארץ מולדת, אני פה בגלל שאני יהודי, בגלל שאני מאמין בציווי הקדוש ברוך הוא, קום עלה רש את הארץ, והרמב"ן אומר מצווה, זה הדבר שמוליך אותי. זה סיפור אחר. כשאני מספר סיפור כזה, אז אי אפשר לבוא ולהגיד לי, תראה, I'm committed to the security of Israel, כמו שאומר אובמה או כל אחד אחר. אתה עושה לעצמך חיים קלים. לא, למה? לא, אני מתאר מצב, אני לא עושה לעצמי שום חיים, אני מתאר כרגע מצב, אני לא עושה חיים. אני מתאר לך מצב. אני יודע גם להסביר מדוע ראש הממשלה שלנו העדיף לעסוק 10 שנים באיום שבעיניי הוא לא איום. האיום הגרעיני האיראני. קטן על האיום הגרעיני האיראני. למה? כי הוא סימטרי. כי משימו פצצה על ישראל, אז ברוך השם אנחנו לא באושוויץ 1942, ואין טהרן, ואין עוד כמה דברים, ולכן אני לא, אני אם הייתי ראש ממשלת ישראל, הייתי אומר, I don't care. עם שאיבד 6 מיליון ושרד, מפחד מ-20,000 הרוגים בתל אביב, אבל לא תהיה טהרן. זה מסקנת הדיון שהייתה פה. יכול לראות אותו בינות. אבל למה הוא עסק באיום הזה? כי יש לו צורה של
just existence. הוא לא צריך להביא לדיון רעיונות שיש להם ריח פונדמנטליסטי. הוא לא, כשבן גוריון אומר אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, הוא אומר השבועה היא, זה נקודת הממשק בין המעגל הדתי והלאומי שממנו מנסים הישראלים של היום לברוח. כן. מילה אחת, ביבי צריך להבין את הרעיון הזה, אבל אלוף בצבא צריך להבין משהו אחר. אני לא מקווה שאלוף בצבא צריך להגיד... לא, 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 אני אסביר לך למה... אלוף במי אתה יכול לעשות? לא, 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 לא. אולי אני אסביר? לא, אני מבין מה אתה אומר. לא. קלאוזוויץ דיבר על שלושה דברים, לא על שניים. דיבר על העם, ועל המצביא, ועל הממשלה. אז מי שמנסה להסביר שהוא דיבר על שניים, מפספס. העם זה האנרגיה, זה המכניקה, המצביא זה זה שיודע לקחת את הצבא, באמת הוא צריך את אותו אור שאתה מדבר עליו, לעשות דברים שאף אחד אחר לא יכול לעשות, והממשלה צריכה לקבוע את הבשביל מה. אבל לא המצביא. המצביא צריך לקבל את הבשביל מה מהממשלה. אז אני חולק עליך, אני אגיד לך מה... אני חולק עליך... לא, לא. בטח, בטח. מותר. בטח. למה לא? גם למשה רבנו אפשר לחלוק. מה? זה היה... העניין... אני אגיד לך מה העניין. בן גוריון ידע את שניהם. אני מבין, אבל אני אגיד לך מה העניין. אני רוצה לבקש מכם שתיתנו לו לדבר, וכל אחד מכם יש לו את הרעיונות. אורי, זה בסדר. הוא אוהב את האינטראקציה. לא, לא. עזוב. אי אפשר ככה להעביר את תזה. אי אפשר להעביר את תזה ככה. תן, בואו נקשיב לתזה שלו. כל אחד מכם יש לו מה להעיר פה. אתה בעצמך אמרת שלא צריך ללכת לפרט, אלא צריך לראות את הכלל, למרות שהפרט חשוב. 100%. בוא נראה את הכלל שלך, ואחר כך כל אחד... חברים, 100%. דברים שלו. אני רק אענה על זה בתשובה אחת קצרה. ההבדל הגדול בין גנרל ובין המגד והטייס, זה שהגנרל עסוק כל הזמן בהבנה לשמה כמו ארכיטקט. כי ארכיטקט יכול לבנות קניון או בית כנסת שעומד, והוא דופק את היזם כי אף אחד לא בא לשם. והיחיד שמבין מה היזם צריך זה ארכיטקט. והיחיד שמבין מה ראש הממשלה צריך זה המצביא, והוא מחויב לזה. ובין היתר אני יכול להגיד לך שזה היה תפקידי בגוש קטיף, כי מה שאני עשיתי, במקום להיות רק פרפורמר שעושה טרנספורטציה של אנשים, אני הבנתי לעומק והייתי מודע לסיפור. שמה שעומד כאן לדיון זה מאבק על השאלה מהי הציונות. ויש יהודים רבים כמו אברום בורג, אבירם הגולן ואחרים שאמרו, מעכשיו הנער הציוני ייפגש במחסום, ייסוב לאחור, יהיה יוטרן, ו-no more משוואת ציונות שווה התיישבות. לא יותר ציונות שווה כיבוש. ברגע שאני הבנתי שיש מגמה שזו תכלית המאבק הזה מבחינתה, אני פעלתי באופן כזה שנכנס גם בצורת הביצוע, שיצרתי מציאות שהנער הציוני פוגש מכשול עוקף וימשיך הלאה. זאת אומרת, מה שאני ראיתי את הקשר בין המקום שבו אני נמצא ובין העתיד שלשם אני רוצה לכוון. ואני טוען שבדיוק בגלל זה, בחירה של רמטכ"ל שונה מבחירה של מפקד טייסת. בחירה של רמטכ"ל זה לגיטימי לשאול האם הוא בהשקפת עולמי, כי אין פה מומחיות נטו. ואם למשל איש כמו עמי אילון במשך שנה, שנתיים, 98-99, כל הזמן צועק כראש שב"כ, השטח על סף פיצוץ, צריך ראש ממשלה להגיד לו, אתה ראש שב"כ, קח את המפתחות ותלך, ואני אביא מישהו שמאמין בדרכי, כי הוא ראש השב"כ. זה כמו, אתן לכם דוגמה, רם קרמי כארכיטקט היה ארכיטקט של פרויקט הולילנד. הוא עזב, לא בגלל שלא מעניין אותו כסף, ולא בגלל שהוא נקי משחיתות. לא שאני מאשים אותו ממשהו, הוא נפטר. אלא מכיוון שהוא טען שמה שמבקשים ממנו להעמיד לא אסתטי, והוא לא מוכן ששמו יהיה על תקלה אסתטית כזאת. יש לארכיטקט השקפת עולם גם אסתטית, ולמצביא יש, ולכן... גם הגרמנים הבינו שכשמצביא לא מסכים הוא מתפטר, ולכן גודריאן התפטר 4 פעמים במלחמת עולם שנייה, וזה במסגרת הנורמות של צבא מקצועי, בגלל ההבנה הזאת. אבל אני חוזר על העניין... לא הבנתי. מה? לא הבנתי למה היית חייב לעשות את
עזוב, זאת שאלה אחרת. אתה נכנס פה לסמטה, אני מסביר לך איך אני תופס את הדבר. אוקיי. שאל אחר כך, זה אומר שזה סמטה. מה אתה צריך להודיע? מה אתה צריך להודיע? בגלל שאתה עושה חולה, מסכים איתי לדעתי, רק הטרמינולוגיה שלנו שונה. לא עניין. אוקיי, אני... מה המשוואה הזאת של הפלסטינים? כשאבאס זקי אומר, מדוע אני בעד פתרון שתי המדינות? הוא אומר, אני אגיד לכם למה. כי איזה השראה יש, הוא אומר את זה באנגלית בטלוויזיה, איזה השראה יש ליהודים מיפו, תל אביב וחיפה? נוציא אותם ממקורות ההשראה, חברון, ירושלים, והוא דיבר באנגלית, they will collapse by themselves. כי מאותו רגע שהמומנטום הציוני איננו חותר לנגיעה וכיבוש ושליטה, לא משנה אם זה יהיה היום, זה יכול להיות מחר, מחתיים, בעוד שנה, בעוד דור, שני דורות, עם מומנטום שיש לו דרישה למולדת, וכך הוא תופס את המרחב הזה, אז כל הדיון עובר לעניין השאיפה למקלט בטוח, ואם הבן עבר לפאלו אלטו, כי שם הוא מצליח יותר, אין לי טענות אליו, כי גם שם די בטוח. אבל אם הסיפור שלנו הוא סיפור של ציווי יהודי לשוב לארץ מולדת, זה דיבור אחר. וארץ מולדת זה לא תל אביב לכשעצמה, כי תל אביב לכשעצמה בלי ירושלים היא ברוקלין על שפת הים התיכון. זאת אומרת, הכיוון הוא זה שקובע, ואני הולך הלאה. אותו דבר אפשר למצוא את חלד משעל. חלד משעל אומר, אני אקריא לכם את זה, כתבתי את זה בספר שלי, הוא אומר את זה בטלוויזיה תל קוץ, הוא אומר את זה אחרי מבצע עמוד ענן, ועידה אסלאמית, אני מקריא לכם, אמירה שבן גוריון אומר דברים דומים, בשנת 37 בן גוריון אומר דברים דומים. ההסכמה שלנו בחמאס על מדינה בגבולות 67, יש מי שדואג שאולי הסכמה זו היא פתח או הליכה בדרך בה הלכו קודמינו, שבסופה החלום הגדול הולך ומתגמד, ואני אומר שלא, אינני מפחד שהחלום הגדול מתגמד. אני מאמין ששחרור פלסטין בגבולות 67 הוא עכשיו יעד מעשי, ומבחינה מעשית אני סבור שמי שישחרר את פלסטין בגבולות 67 מידי ישראל ישחרר את יתר פלסטין אחר כך, אבל הכורח כרגע הוא לאחד את העמדה הפלסטינית ואת העמדה הערבית ועל בסיס מכנה משותף ללכת העלם, והוא שמכתיב לנו בחמאס ובתנועות ההתנגדות הנוספות לדגול בתפיסה זו ובעמדה זו, בתנאי שהיא לא תבוא על חשבון יתר האדמה הפלסטינית ושלא תכלול ויתור על זכות כלשהי על חלק מאדמתנו הקרה כלשהי בישראל. זה פרגמטיזם של תורת שלבים. עכשיו, איך אני מצייר את זה? מצייר את זה ככה. וזה לב הרעיון של הטרור, גם של חיזבאללה, גם של חמאס, והוא במידה רבה גם רעיון של מהפכנות רוסית. וגם של הפתח, לא? כן, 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 כן. אני אגיד לכם, הוא גם תפיסת בן גוריון. מה בן גוריון כותב ב-37 על קבלת תוכנית פיל, שהיא חלוקת הארץ בצורה קשה ביותר? הוא אומר ככה: מדינה יהודית זו המוצעת לנו עכשיו אינה המטרה הציונית. בשטח זה אין אפשרות לפתור את השאלה היהודית. אולם היא עלולה, בימינו היינו כותבים עשויה, לשמש שלב מכריע בדרך להגשמת הציונות הגדולה, וזה אצלו מודגש המילים האלה, היא תקים בארץ בזמן הקצר ביותר את הכוח היהודי הממשי, שיביא אותנו בהמשך למחוז חפצנו ההיסטורי. זה תורת שלבים. זאת אומרת, זאת פרגמטיקה שאומרת, בואו נראה מה אני יכול עכשיו, ואני לא מוותר על החלום, ומה שחשוב הוא החיבור בין הכאן ועכשיו ולחזון בנצח. הלוגיקה הזאת אומרת ככה: אם יש לי חזון, שנגיד אני יכול לשים לו סקאלה ולמדוד אותו, או למדוד רעיון איפה הוא נמצא על הסקאלה של החזון, ויש לי סיכוי מימוש, שאני גם אותו נגיד יכול למדוד, מה מלמד אותנו נגיד כל יועץ בסיסי למנהל? פרופסור יצחק אדיג'ס לימד הרבה הנחיית ביטחון לאומי, אומר, אם יש לך רעיון שנמצא מאוד גבוה פה, זה החזון שלך, אבל הוא נמוך מאוד בציר של סיכוי המימוש, עזוב אותו. אל תתאמץ, לא תגיע למימוש. ת,
תמצא משהו שבסיכוי המימוש נמצא במקום גבוה בסקאלה, גם אם הוא נמוך בחזון, ובזה תתמקד. עכשיו פה הפוינט המרתק בתפיסת עולם של מהפכה. נניח, אני אדבר בשפה הכי פשוטה, שאני רוצה להיות רמטכ"ל, ואומרים, תסתכל, בני גנץ, 1.90 מטר, תגיע למטר 1.80 מטר, נדבר. זאת אומרת, אני יש לי צורך לעבוד על הגובה. חזון יפה, סיכוי מימוש אפס. לעומת זה, על המשקל, אני יכול לאכול יותר, אני יותר כבד, אני יכול לאכול פחות ולרוץ, אני יותר רזה, על זה אפשר. הטענה העיקרית של כל מהפכן, גם רוסי, גם חיזבאללה, אומרת כך, בפיזיולוגיה אין מצב שאני אעלה משקל, או נגיד אני אתחיל לרוץ, אני אוריד משקל ופתאום אני אתחיל לגבוע בגילים. באסטרטגיה כן, זאת אומרת אני מתמקד בזה, זה יוצר טלטלה למציאות והתהוות, התהוות חדשה, שלוקחת את זה למקום אחר בסיכוי המימוש. זאת הלוגיקה של הטרור. יש לה שני מרכיבים. האחד, חובה יומית לאקטיביות. זאת אומרת, כל יום אני חייב לעשות משהו. זאת אומרת, מה עשיתי היום למען המהפכה? הדבר השני, להתמקד באפשרי. אם נסתכל נגיד על נסראללה, שנת 2000, צהל עוזב את לבנון, הוא רוצה להגיע לשערי ירושלים, זה החזון. אין לו סיכוי באותה השנה, אבל יש לו חוות שבא. הוא אומר, אני מצטט, זה אמירה שלו, הלחימה בחוות שבא היא לחימה על שערי ירושלים. מה מבין איש מודיעין ריאליסט? הבן אדם הזוי, 200 קילומטר מחוות שבא לשערי ירושלים. מה הלוגיקה של האמונה? הוא אדם מאמין, אבל זאת אמונה לא במובן של שיעור תיאולוגיה אצל הרב סולובייצ'יק, אלא פרקסיס של מהפכה. אני אתחיל לעבוד על זה, יקרה משהו, וזה יזיז את המציאות הזאת הלאה. ואז אני אעשה מערכה חדשה. מה שקרה זה 40 מאות. זה לפני כן. לא, לא. פחות או יותר. בצירוף עם תאונת המסוק. לא, בסדר. נשים בשחור קוראים לזה. כן. לא, הרעיון הבסיסי של הטרור, אותו דבר, בין לאדן עם 9-11. כן, לא, בין לאדן יש אסטרטגיה מאחוריו. גם לנסראללה יש אסטרטגיה. יש לו אסטרטגיה. מה שאני מסביר... לא, לא, לבין לאדן יש... חבר'ה, תנו לו להמשיך, מה אתה עכשיו... לבין לאדן יש אסטרטגיה. לנסראללה יש אסטרטגיה, ולנערי הסכינים יש אסטרטגיה. הם לא מבינים אותה. הם תוקפים את מה שהם יכולים. המנהיגים צופים בהתהוות ומכוונים. למה אבו מאזן מפסיק את טרור המתאבדים ב-2004 כשהוא עולה לשלטון? לא מכיוון שהוא חילוני ונאור, כמו שמנסים לספר לנו, אלא מכיוון שהוא מזהה שהמערכה הזאת מיצתה את עצמה. צורת הפעולה הזאת מייצרת הישג הפוך ממה שהוא מבקש, כי היא נותנת ל-20 לגיטימציה. ולעומת זה להם היא שוללת לגיטימציה, והוא יוצר מערכה חדשה. הרעיון הזה אומר יום יום תבדוק, להתמקד במה שאפשר ובמה שאפקטיבי, ואתה חייב יום יום לעשות מעשה. מה אומר המצב של הפרגמטיסט הרציונלי המערבי? אם אתה כאן וזה שם, המרחק בין המצוי לרצוי כזה גדול, וואלה, לא עליך המלאכה לגמור, חכה, שב. זה ברוקלין יהודי אומר לשנה הבאה בירושלים הבנויה ונשאר. יסוד הציונות הוא בהבנה, אני אתחיל ויקרו דברים. בין היתר זה גם מה שלא הבין ז'בוטינסקי בפרויקט חומה ומגדל. פרויקט חומה ומגדל בנוי על הלוגיקה הזאת. אומר ז'בוטינסקי, מה זה, כך יורשים את הארץ? מהאיש פה, מהאיש שם, בלי רצף. בן גוריון תופס את זה בלוגיקה מהסוג הזה. אני מייצר תנועה במרחב, זה מייצר תזוזה של התודעה הכוללת איך המרחב מתרחש ומתהווה. המרחב מתהווה יום יום. עכשיו זה גם מה שקורה בירושלים בסיפור הזה של המלחמה האחרונה. ואין לי בעיה לקרוא לזה מלחמה אפילו שאין דיוויזיות. כי יש פה אסטרטגיה.
כשהם פועלים באופן ששולל מהישראלים את הדו-קיום, והישראלי מדבר על בואו נעזוב את ג'בל מוקבר וניתן אותו לרשות הפלסטינית ונממש את הלוגיקה שהם שם ואנחנו כאן, מה זה אומר? שכדאי לו להמשיך, כי הלוגיקה הזאת של הם שם ואנחנו כאן גורמת לישראלים לעזוב ולעזוב. זאת אומרת, הסכינאות הזאת, כמה שהיא קטנה בפיזיקה שלה, היא כלום, מחוללת סוג של שיח חדש והתאבות. ספקטור כותב מנשרים בפייסבוק ומארגן אנשים לדבר על התכנסות חד צדדית חדשה. ידלין הולך לזה, עוד הרבה אחרים הולכים לזה. אני מסתכל גם בעיתונות. הטכנאים הביטחוניים, כמו אלון בן דוד, שהוא כתב צבאי, מה כותב? בואו נעשה חומה מג'בל מוקבר עד איסאוויה. לא נראה אותם. הלוגיקה הזאת משרתת את הלונג רן של הערבי, ואם הוא היה רואה שזה לא משרת אותו, שקורה ההפך, מכיוון שהוא רציונלי, ואני לוקח מראש את ההנחה שהוא רציונלי, הוא היה מפסיק ומחפש מאבק בדרך חדשה, או היה מבין שלפי שעה זה לא השעה, בעדן, נבוא מחר. למה לא רוצים לעשות את הביטוח לא משנה? זה חלק מהשיקולים, זה בסדר. זה חלק מהשיקולים גם שלי, כי זה גם עוד פקטור שיוצר מערכת שיקולים בכל המערכת האקולוגית הזאת. אני צריך להסתכל על כל המערכת. עוד כמה דברים לעניין הזה, כדי לא להאריך יותר מדי. כל הסיפור הזה צריך לשאול מה הוא אומר על היגיון שתי המדינות. היגיון שתי המדינות הוא היגיון שמבחינה צבאית שייך לעולם הישן, בכל היבטיו. הוא קודם כל שייך לעולם הישן בהיבט הזה שהוא בנוי על איך מדבר ראש הממשלה, תהיה מדינה פלסטינית מפורזת. המושג הזה הוא ריק מתוכן היום, מכיוון שבמציאות של היום, מה זה מפורזת? מפורזת מסכינים? מדינה בלי סכינים? מפורזת מצינורות ברזל שאפשר לעשות מהם רקטות? מפורזת ממסגריות? מפורזת מזה שלא יהיה להם נמל? מפורזת בזה שלא יהיה קשר בין עזה ליהודה ושומרון? הרי אין יכולת פיקוח. יש יכולת פיקוח כאילו על דיוויזיות טנקים, לספור איפה הן נמצאות, להציב תחנות התראה, להתריע לפני שהן מתחילות לזוז. לא, גם מגנומטר לא באמת עובד. לאחרונה עסקנו במצרים, וגם לא ידוע, גם לא ידוע כמה טנקים יש לה. לכן, אבל הדבר הראשון שחשוב בסיפור שתי המדינות, שצבאית, בלי לדבר אפילו על השאלה למה אני שואף, ברור למה אני שואף, אבל אני מדבר כרגע על היכולת לממש את העניין הזה. הייתי ב-INSS, המכון מחקר של ידלין, ביקשתי בפורום סגור להסביר למה אין יותר אופציה כזאת של two state solution. הזמינו אותי, ידלין לא היה, היו כועסים עליו עם ה-chairman של דיון כזה, יהודה בן מאיר היה, פתח את הדיון באמירה הזאת. הזמנו את גרשון להציג איפכא מסתברא, הוא האיפכא, אנחנו המסתברא, ההיסטוריה מלמדת שבדרך כלל המסתברא הייתה הדבר הנכון, עכשיו תתחיל. אז ככה, בתנאים האלה התחלתי. כן. הדבר השני, בעניין שינוי תופעת המלחמה, שהוא קריטי, שהתפקיד של האזרחים השתנה לחלוטין. הראשון שמבין את זה זה פוטין, ואני בהמון דברים עם פוטין. אמרתי לגרמנים עכשיו, אנגלה מרקל אומרת לפוטין, אתה בכיוון הלא נכון של ההיסטוריה, אני איתו. כי, לא, למה אני איתו? כי אנשים מבקשים משמעות, ובדונייצק ובקרים רוסים באוריינטציה לאומית, מוכנים להקריב חייהם למען מולדת. ואנגלה מרקל נמצאת במקום שבן אדם דואג, תסלחו לי, לתחת שלו, והאופק הכי רחוק שהוא יכול לחשוב עליו זה עתיד ילדינו. אני חושב על הנצח. הם דרך אגב לא חושבים אפילו על עתיד ילדים. כן, הם ילדים. כן, גם הם. ובגלל זה הם גם לא עושים. אז מבחינה זאת, מה זה אומר שהאזרחים הם במרכז ההוויה של המלחמה החדשה? זה אומר סיפור חברתי אחר לחלוטין. כשלמשל ציפי לבני אומרת, אוקיי, אם אתם אומרים שחייבים להישאר ביהודה ושומרון כי אחרת יהיו קטיושיות או רקטות על כפר סבא, אז למה שישארו האזרחים, שישאר הצבא? כאילו התפיסה אומרת, יש לבן אדם תפקיד ליהנות בחיים, יש לו
בתור קטן שהוא עושה שנתיים חיילות, אחרי זה הוא חוזר ליהנות. תפיסת עולם שלי אומרת כולנו בשליחות, משורה, גם המוות לא משחרר, איך אומר השיר שלי, משוחרר משחרר רק המוות. אמא שלי שוכנת אפר בהר הזיתים, היא נושאת בנטל של החזקת שטח חיוני. היא ועוד עשרות אלפים שוכני אפר. זאת אומרת, יש לכולם תפקיד במערכה הזאת. פוטין למשל בגיאורגיה נכנס לאפחזיה ואוסטיה, שהם אזורים של אזרחים באוריינטציה הלאומית רוסים, כשהם תופסים את האוטוסטרדות, את המנהרות, והארמיה השריונאית שלו נוסעת על האוטוסטרדה כי מישהו אזרחי תפס אותם, ואחרי זה כשהוא נסוג הוא מקיים את ציווי החוק הבינלאומי, אין רוסים עם צבא בגיאורגיה, אבל הישות ההיברידית שהוא ייצר של אפחזיה כאוטונומיה רוסית, למרות שהיא בגיאורגיה, היא ככה נגיד, מה כבשתי? פוטין מבין שהמציאות החדשה היא היברידית, והאזרחים הם חלק מהעניין, ואני טוען מקצועית שצהל לא היה יכול לממש את הישגי חומת מגן, בלי 300,000, 400,000 יהודים שחיים במרחב יהודה ושומרון ביום יום, מי שפותח את הצירים ומחזיק את המרחבים השולטים, שמשם לילה לילה יוצאים שני כלי רכב מוגנים לתוך שכם למבצע וחוזרים, זה ילדים וילדות, אמהות ותינוקות. אני אגיד לכם עוד משהו, שהוא מאוד מאוד פשוט. קרה עוד משהו, למה בכל המדינות המערביות והמתוקנות יש כזאת כמות של NGO, מה שנקרא Non-Governmental Organizations. למשל, במדינת ישראל פועלים יותר מ-40 ארגונים שנתמכים לידי האמריקאים והאיחוד האירופי, מסיבה פשוטה. באיזושהי צורה, ערפאת ב-2000, כשהוא פתח במלחמה, לנגד עיניו היה המודל של קוסובו. הוא ציפה שאנחנו, בתור תגובה, נהרוג פלסטינים. אם אתם שמים לב לנאום אבו מאזן, מה הוא דיבר באום? הפלסטינים חסרי הגנה, הוא מצפה מהעולם לבוא ולשלוח כוחות להגן עליהם. הוא ציפה, ערפאת, ואותו דבר אבו מאזן, שהטעויות שלנו יביאו מעורבות כמו נאטו בקוסובו. נאטו לא יכול לבוא לפה עם מכוניות ירוקות וחיילים, כי לא ייצרנו לגיטימציה לעניין מבחינת זה שלא ייצרנו את התבערה המתאימה, ולכן שלחו NGOs. וה-NGOs האלה, כל הצורות של הארגונים, פועלים ישירות עם השגרירויות. עכשיו, אם אני מסתכל על הדבר הזה, על הדבר שנקרא ישות מדינתית והיגיון מדינתי וישויות לא מדינתיות, בגלל כל מה שקורה היום, הפיקוח הבינלאומי, היכולת לדעת כל רגע מה עושים כל בן אדם, כל עץ בסיביר שנופל אפשר לתת לו תיעוד, נוצר מצב שהמערכת הזאת משותקת, של המדינה. היא משותקת קודם כל מכיוון שהיא סובלת משקיפות יתר. המערב. כן, היא מתקיימת מעל השולחן. דמוקרטיה. והיא לא יודעת מספיק להתקיים מתחת לשולחן, אבל הם יודעים את זה, הבריטים יודעים את זה, כולם. מיסטר בלר למשל מעולם לא דיבר עם חמאס. לא כראש ממשלה באנגליה ולא כנציג הקוורטט. אבל אני מכיר גברת מטעמו, גבריאלה ריסקינד, יש לה ארגון שנקרא Oxford Organization for Bridging Conflict, היא מדברת עם חמאס ולמחרת הוא absolutely informed. תשאל אותו האם דיברת עם חמאס, הוא יגיד indeed never. זה החיבור של מה שלא ניתן לעשות מעל השולחן, משלמים מתחת לשולחן. מה עוד יש בעניין של המדינה? היא מעוניינת בתכנון ארוך טווח, מה שיוצר חוסר גמישות, חוסר יכולת להגיב מהר לדברים חדשים, והיא באובססיה לשליטה. הדבר הזה בדיוק הפוך. גורם הנאה העיקרי על כל זה, על ידי מה הוא מופעל, על ידי מנגנון וחוק. הדבר הזה מונע משליחות, מה שדיברתם קודם. הוא גמיש, הוא מתחת לשולחן, לא במובן שהוא מושחת, אלא הוא גמיש יותר, הוא עוד לא נוצר במקום שאפשר לפקח עליו,
והמלחמה היום מתמקדת בעיקר בהפעלה של מרחבי פעילות שבאים מההיגיון הזה. זו הסיבה למה פוטין בדונייצק יכול לא להגיד שהוא מקבל את הפסקת האש ואין הפסקת אש. כי הוא יגיד, רגע, אני הפסקתי את האש, אבל אלה אנשים שהם רוסים שהם תחת דיכוי, תבדקו איתם. יש פה עוד תשובה. כן? זה המוסר של אסף אשר שאלה אותו על השולחן, מעל השולחן. זה חלק מהמערכת הזאת. זה חלק מכריע. ופה יש עוד משהו, והוא שאיפה למשמעות. במקום הזה, המלחמה שמתקיימת על ידי ארגונים כאלה, ומי שמצפה שמערכות הביטחון הם אלה שיסדרו את הכל, לא ממשיג את המציאות שהתהוותה. זאת אומרת, גם מדינת ישראל צריכה לשמוח בהתהוותם של ישויות שהם אינם תחת הכוונה מדינתית מלאה. ניקח לדוגמה את דוח טליה ססון. אני לא יודע איפה עמד אריק שרון, אם הוא עשה פרודיה או לא. הטענה העיקרית של טליה ססון אומרת ככה, והוויכוח שלי איתה הוא לא רק על זה שאני אוהב מאחזים והתנחלויות והיא לא, הוויכוח שלי איתה הוא על מדע המדינה. היא אומרת, לא יכול להיות ששרון מצהיר שאין יותר בנייה בהתנחלויות ואין יותר יישובים חדשים, ובלילה הוא קורא לזמבי שיושב איתו על מפה, אומר לו פה ופה ופה, ומשרד השיכון מביא בית ספר ומים וחשמל. לא משנה. הוויכוח שלי איתה הוא על אותו דבר עם דינה זילבר, הסגנית יועץ משפטי לממשלה. אני אומר לה, הלו, את לא מבינה מה זה מדינה. זה בדיוק מדינה שיש לה שני ממדים, גלוי וסמוי. בשביל זה יש מוסד שהוא סמוי מיניים, בשביל זה אנגליה יכולה להיות עוינת למדינת ישראל בגלוי, ובין השירותים החשאיים יכולים להיות מרחבי שיתוף פעולה מעבר לכל דמיון, כי זה בסמוי. כי המרחב הסמוי מאפשר דברים אחרים. לכן מאיר דגן כראש מוסד יכול להגיע למקומות שראש ממשלה לא יגיע, וכולם יודעים שהוא מטעמו. זה המשחק. מדע המדינה לא מכיר בזה, כי הוא חושב שמדינה מתוקנת היא רק מעל השולחן. זה משפיע על היגיון הפעלת הכוח. וזה משפיע על האופן של ניהול המלחמה. והשורה התחתונה שבה אני אסיים, זה אמירה מאוד פשוטה. הנחות היסוד של אוסלו, אם מרתק אותי לדמיין מה היה אומר רבין אם הוא היה עכשיו מצליח לחזור לחיים, והיינו שואלים אותו כמה שאלות. חמש הנחות יסוד של אוסלו לא קיימות יותר לחלוטין. הראשונה זה שארצות הברית היא מעצמה יחידה, הגמונית, אחרי ניצחון באופן מוחץ ב-91 מלחמת המפרץ, אחרי קריסת ברית המועצות. איפה זה היום? תראו איפה נמצא פוטין עם המעורבויות שלו באוקראינה, בסוריה ועוד דברים. וכמובן הצד השני זה הפסיביות של אובמה. במציאות הזאת, הנחת יסוד מרכזית של כל מגמת ההסדרים קורסת. ההיגיון השני אמר שהוא הרעיון מהסוג של רעיונות נאורות, שבמוקדם או במאוחר כולם יגיעו אל האור, ומי שיצא פעם אחת מהחושך לא ירצה לחזור אל החושך וימשיך עם האור. זאת אומרת, כולם הולכים לכיוון של שלום נצחי כמו אירופה המערבית. וואלה, קרו כמה דברים ב-20 שנה האחרונות. הדבר השלישי קשור בערבים, סיפור הייאוש והתקווה, קשור לנאום אובמה בקהיר. תבואו, תשתתפו איתנו באוניברסיטאות שלנו, נחזיר אתכם אל הציר התפתחות של הטכנולוגיה והקדמה, ותחגגו איתנו את ה-prosperity וה-stability. אבל מה שיצר תופעת בן לדן ואחרי זה דאש, זו תופעה גלובלית, זה קאונטר גלובליזציה. ומה שמפעיל היום את המרחב של ערביי ישראל ופלסטין, זה הרוח של דאש, שהיא רוח כמו וודסטוק, היא רוח שעוברת גדרות וחומות, ושלא לדבר על מערכת חדשה שנוצרה, וזה מערכות של התקשורת האינטרנטית, שזה פשוט לא להאמין, דבר שלוקח, בין היתר לוקח את המדינה מהמקום הזה, אין יותר היררכיה, כי המערכות האלה יש להם היום תפוצה לא פחות. פעם לראש ממשלה ולמדינה היה יכולת בלעדית להפעיל כוח,
יכולת בלעדית להפעיל ברודקאסטינג רציני, שזה עיתון וטלוויזיה, היום גם זה יכול להיות סוג של טלוויזיה. זאת אומרת, מערכות שלמות השתנו. דבר אחרון שאני טוען על רבין שהוא לא קלט נכון, ולדעתי החברה הישראלית השתנתה מאוד לטובה, רק אין לזה עדיין ביטוי, כי איך נגיד, סבא שלי היה אומר, הוא עלה בעלייה השלישית עם חלוצי טרומפלדור, העלייה השנייה שלטה 70 שנה גם באנשי העלייה השלישית, כמו שהיו אומרים החיילים סינג'רו אותם, כי בעלייה השנייה על כל אחד שנטע עץ, שניים כתבו שיר ועוד אחד כתב מאמר. וזה הכוח לשלוט במרחב התרבותי שיוצר שליטה במרחב הפוליטי והפיזי. בממד הזה אנחנו עדיין לא מרגישים איזה עוצמה של טלטלה של שינוי לטובה קרה בנוער הישראלי. הנוער הישראלי צמא לשיח של משמעות, רוצה לעשות דברים משמעותיים ומוכן גם להקריב את חייו. ואם אני הייתי פוגש את רבין היום, הייתי אומר לו, נכון שאמרת ש... הוא אמר את זה גם לחברים מתנחלים שבאו אליו, הוא אמר להם, תראו, ראיתי איך התל אביבים בורחים ב-91, הבנתי שהעם הזה לא יוכל יותר לעמוד במה שעמדה חטיבת הראל, 30 הרוגים בלילה בקרבות תשח. אבל אולי בתל אביב לא, אבל בקריית שמונה יש אורי אזולאי, ואם אני אקח נגיד את מנרה ואביבים, אחותו של רבין חברת מנרה, מנרה היום זה בית אבות מסכן. לא, מנרה, היא במנרה. בית אבות, ממש. אין גידול, אין צעירים. אביבים, מרוקאים, זרקו אותם מהמסעית לילה אחד. הם לא רצו להיות שם, הם לא היו חלוצים, הם לא שמעו על נלבישך סלמת בטון ומלט. והם יקעו שורש. והיה להם אוטובוס אביבים וירו עליהם, והם יישוב רב דורי, ואין בית פנוי, והם גם לא יעזבו. למה? כי הם תופסים את החיים אחרת. לא כולם רוצים להיות צווארון לבן, עורכי דין ושגרירים, כמו בני מנרה שעזבו. זאת אומרת, יש נוער אחר במסה שיודע להילחם, בין היתר תסתכלו גם על הלוחמים, גם על הלוחמות. הם נמצאים במקום שלא מטולטל. מאיפה אתה מביא את זה? אני מתלבט אם אתה צודק. מאיפה אתה מביא את זה? אני מתלבט אחר כך... אני אגיד לך מאיפה אני מביא את זה. אני אגיד לך מאיפה אני מביא את זה. קודם כל מהחוויה האישית שלי. אני השתחררתי לפני 4 חודשים מצה"ל. אני בן אדם שבכל מקום מדבר עם חיילים, לוקח טרמפיסטים, גם היום עכשיו לקחתי טרמפיסט, חייל שהיה בסיירת רימון, נפצע, והוא עכשיו עובד רס"ר בגלילות. אני מדבר איתם. השורה התחתונה אומרת, אם שואלים אותי מה לעשות, אז קודם כל אני יודע לומר באופן מקצועי, עד כמה ש... יחקרו וישאלו אותי, אני כמובן אתפס פוליטי. אני אגיד לכם איך זה נראה הפוליטי והמקצועי. ידלין ב-2008 כראש אמן הלך בשיא העוצמה להחזיר את הגולן. בגיבוי גבי אשכנזי וכמובן החלטה מודעת של אולמרט, בתיווך טורקי. אמרתי לידלין, זה חסר אחריות. אמר לי, אתה... יש לך ניגוד עניינים, יש לך בית בגולן, בגלל זה אתה מדבר ככה. אמרתי לו, אולי תחשוב הפוך שבניתי בית בגולן בגלל שאני חושב ככה. זאת אומרת, אצלי לא הכל real estate. כך שמבחינת העניין, כשאני מסתכל על השאלה מה פוליטי, מה מקצועי, ידלין הוא מקצועי ואני פוליטי, כי ההגמוניה קובעת את הקו המבחין בין הפוליטי למקצועי. אבל אני דיברתי גם מקצועית. זאת אומרת, אני מדבר מקצועית, ואני יודע להסביר מה אסור לעשות. בכל דרך אסור ללכת למגמת ההפרדה. עשינו ניסוי מעבדה שאין מדינה שעשתה בעזה. עשינו ישר על בני אדם, בלי עכברים בדרך. עשינו אותו. כן. ואני יודע גם לספר מה יהיה אם נעשה אותו ביהודה ושומרון. לכן הרעיון של הם שם ואנחנו כאן הוא רעיון פסול. ואני יודע להסביר אותו. בין היתר אני יודע גם להסביר יותר מזה. אהוד ברק הוא זה שהשתמש בסלוגן הם שם ואנחנו כאן, מכיוון שהוא זיהה שאנשי בת ים ואשדוד יש להם כבוד וקשה להם להיפרד מטריטוריה של מולדת בלי לקבל שום דבר חוץ מנייר, ולכן הוא זיהה שהם לא סובלים ערבים והבטיח להם לא לראות יותר ערבים בהם שם ואנחנו כאן. זאת אומרת, זאת מניפולציה
פוליטית שאין מאחוריה כלום, כי בכל דרך ערבים יהיו כאן, ולכן מה לא, זה אומר בשום אופן לא להפרדה הזאת. יותר מזה אני יודע לומר, רצוי לנו גם מבחינת איסוף מודיעין של השבא, גם מבחינת פעילות, להיות נוכחים בפנים, כולל לחיות ביחד במעורב. חברון לדוגמה היא מיקרוקוסמוס של כל הקיום, בלי דו קיום, כפוי או לא כפוי, אבל דו קיום בתוך חברון, בלי יהודים בתוך חברון, חברון הייתה קשה כבעיה מבצעית 10 מונים מעזה, כי החברונים אנשים קשים יותר מאנשי עזה. חברון גם בחומת מגן לא הייתה קשה, אני טוען בגלל שהיא העיר היחידה ביהודה ושומרון שיש בה יישוב יהודי. החיכוך היום יומי הוא מבחינה זאת יתרון, ואני את היתרון הזה יודע להסביר מקצועית. זאת אומרת, מה לא, אני אומר עוד משהו. הראשונים שחלו באיידס טופלו לאור הסימפטומים טיפול של חולי סרטן. היכולת לבוא ולהגיד, הלו, זה לא סרטן, זה משהו אחר, היא רצינית מאוד בהישג המדעי של האמירה, ולא יכולים לבטל אותה אם עדיין אני לא יודע להגיד, אוקיי, ומה בדיוק הטיפול באיידס. זאת אומרת, זה מדרגה בדרך. אז להגיד קודם כל מה לא, זו אמירה רצינית, ואי אפשר להגיד, ואם כיוון שאתה לא יודע מה כן, אז אל תדבר איתי. אז זה דבר ראשון, מה לא. הדבר השני, אני גם יודע מה כן. אני יודע להסביר שהקיום ביחד במרחב הזה הוא זול יותר, מעשי יותר, וגם בסוף יוצר סוג של שיווי משקל נכון יותר לקיום שלנו. איך זה מתקשר למה שקורה עכשיו? זה פשוט עולה מהשאלה מה דוחף את הסכינאות, שהיא לא ספורדית, אלא היא מונחת על ידי מערכת שיוצרת מוטיבציה. אם אני מדבר על זה שיש פה מקור הנאה של שליחות, ההנאה הזאת מודעת לשאלה אם זה נכון עכשיו לצאת מהמערב או לא. וכשהמסר הסורר, והוא יודע לעבור... לצאת מהמערב. מה? כשאתה במערב יצאת מוקדם מדי, דפקת את המערב, לא? אם הם פועלים נגדנו בעיתוי לא נכון, בר כוכבה אולי פעל בעיתוי לא נכון, קריסה. לא משנה. השאלה, שאלת העיתוי היא שאלת השאלות. מתי אתה יוצא למרד? במזל. לך ולנסה הצליח. יצא למרד בעיתוי טוב עם מערכת של כוח נכון. זאת שאלת השאלות מתי והאם בשלה העת. המגמה שלנו להביא אותם לתודעה של לדחות למחר כי לא בשלה העת. זה המסר ביסודו. זהו, אני מוכן דיבור. שב. יאללה. טוב.